מודיעין הבחירות, שלום. שלום, רציתי לבדוק ששמי מופיע בפנקס הבוחרים. החלום שלי שהפעם יום הבחירות תהיה אחרת. פאק. טוב, אני הולך לקנות חלב. תקנה, בחירות, שבתון. שיט. רגע, אבל טיב טעם פתוח בשבת. שבתון, לא שבת. אז אולי בארומה יסכימו להביא לי קצת? אין, הם גם סגורים. אבל כולם שם עובדים זרים. כן, והיום מנקים את הקלפי. הגיוני. כן, איזה קטע, אנחנו גרים באותה דירה, אנחנו שותפים ולא מצביעים באותו קלפי. איפה זה קלפי 17? מה 17? לא יכול להיות, סוף לי שלך? כן, רשום פה את השם שלי ואת מספר הקלפי. אקסמן, אולם 17. נו, וזה עדיין לא אותו מספר קלפי, איזה קטע. איזה קו מגיע לחיפה? אני לא מאמין שזה עוד פעם קורה לי. הבטחתי לעצמי שבחיים אני לא חוזר לפה, לא משנה מה. יואב השמן, בבטן יש לו בן. איך קוראים לבן? יואב השמן. איך במאה ה-21 אין מקום אחר להצביע בו? יאללה, בוא נסיים עם זה כבר. יואב גולדנברג, מה שלומך? מה אתה עושה פה? אתה עוד גר פה? לא, אני גר בתל אביב, אני פשוט שכחתי. במה אתה עוסק היום, יואבי? סטודנט לכלכלה? אז בוודאי עכשיו תוכל לומר כמה זה. הייתי קרוב מאוד לא להצביע, אבל חבל, עד שהגעתי עד לכאן, אני לא מבין למה אני תמיד נלחץ מזה. צריך לסגור את המעטפה, נכון? בדוק שלא התבלבלתי עם כל האותיות הקטנות. וואי, זה נראה לי יפה מדי. יותר מכל אחד במעטפה זה בדוק פסילה. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד שיצילנו מפסילות. אמן. זהו, הצבעתי. לא מגיע לפה יותר בחיים. איך גרתי בחור הזה? מה שבטוח שאיך שאני קם בבוקר אני משנה את הכתובת. ממש. אפילו לעצמי אני לא מאמין. יאללה, שיגיע האוטובוס כבר. מה את עושה פה? מה, גם את שכחת לשנות את הכתובת, אה? לא, באתי לבקר את ההורים. שקרנית. הכי לא אמין שלי. יואו, על מה אני אדבר איתה עכשיו? אז מה הצבעת? תראה, בהתחלה אמרתי לעצמי, איך חשוב זה ביטחון. כאילו, ביטחון מה, אתה הולך ברחוב, אתה יכול למות, אבל תכלס, יוקר המחיה, אני רוצה לבלות, לחיות, ליהנות, אני צריכה לקנות דירה, איך אני אקנה דירה? זה תמיד עובד. אני חייב לי כסף, כאילו, חייב לשנות משהו. מצחיק.